לבנה? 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 כן, אני בקושי שומעת. הן מחרבות לי בו את כל המשרד. תחזיקי מעמד, תחזיקי מעמד, הוא כבר מגיע. אהלן גבר, מה אתה עושה פה? איזה נחבא על הכלים אתה, איזה מפתיע, תמיד ככה בא בחווה. מה שלומך, איזה קטע, אני בדיוק עשיתי קפה, כמו פעם בסיירת, אה? אתה רוצה? בוא בוא בוא, בוא תשתה. יאללה, איך אתה שומר על הגזרה? איזה משכמו ומעלה אתה. אני לא אשכח אף פעם את מבצע נחש ההמוני. אני אמנם הייתי רק רבת מסכן, אבל כולנו זוכרים איזה גדול היית. איך תוך שישה ימים חיסלת את מואב במזרח, את ארם צובה בצפון ואת עמלק בדרום, ועוד הספקת לחזור לאימון בקאנטרי, אה? שאול, זה הזמן לחזור למערכה. שלא יהיה לך ספק, אני רוצה אותך אצלי. אין לך מה לדאוג. תוך שבועיים, עם קמפיין נכון, אנחנו מצליחים לשנות את התדמית שלך מהקצה אל הקצה. שאול לא יכול להיות מפסידן. אז לא הקשבת לשמואל והקרבת עולה לפני הקרב. אז לא עקבת אחר ההוראות וחמלת על הגג. אז לא דיווחת בזמן על הקולות של הכבשים. ביג דיל, אז מה? הליכה אחת שלך על חוף הישרדות תרשיש וכל בנות ישראל נופלות לרגליך. אין לך מה לדאוג. המפלגה שלנו היא המקום בשבילך. לא, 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 לא. אין לך מה לחשוש מהפריימריז. מה? אחד כמוך עם כל הגובה והיופי? תלוי על שלט ענק בחוצות הילון? אתה לוקח את דוד בהליכה. אני אומר לך, אני כבר רואה את זה. פיני ושאול, כי אין יותר מלך מזה.